היום בפוקסלים אנחנו נדבר על הצעצוע היפה הזה שמאחוריי, ה-500X של פיאט מקבוצת סמלת. אותו לפני שנה החדרנו אנוכי ועוד 5 אנשים במהלך אגרסיבי ויפה ואיכותי. רוב המסה הקריטית הייתה בדיגיטל 90%. הצלחנו לעזור לסמלת למכור 200 מכוניות ביומיים, שזה 23 מיליון שקל. מהלך שלקח אומנם חודש לבנות אותו, אבל הכל התפוצץ בטקס השקה גדול באנגר 11. אנחנו נצא למסע שבו אנחנו ניפגש עם שירי הרשקוביץ ברטר, יובל ארבל ואליק פורמצ'נקו, שאנחנו נדבר באמת על כל התהליך. אז בואו נצא ונראה את המהלך. פארק הירקון. שנים שלא הייתי פה. אני אחפש את שיר קלח שלנו. אז נמצאת איתי שירי הרשקוביץ ברטור, שהיא עד לא מזמן הייתה מנהלת השיווק של חברת פיאט. בדרך כלל זה אתם פה? בסמלת? כאילו להחדיר מותג ככה בבום? לגמרי. באמת? סמלת עושים הכל מהר וטוב, ובעצם ה-500X, בגלל שהיא נכנסה בזמן יחסית קצר ובתזמון שהיינו חייבים להשיק אותה מאוד מהר, אז הכריחה אותנו להתמודד עם מציאות אחרת. וזה בעצם צריך אסטרטגיה אחרת לגמרי, שמזלנו יובל ארבל, האיש והאגדה, ידע ככה להוביל אותנו. יובל ארבל חברי משכבר הימים, תותח רעל בכל מה שקשור לדיגיטל, מרקטינג, אסטרטגיה בדיגיטל, באינטרנט. שיווק זה דבר מאוד מאוד פשוט, אבל צריך להבין את היסודות שלו. היסוד הכי חשוב זה קודם כל להבין מי הקהל יעד שלנו. בכל חודש בממוצע יש 20,000 אנשים שקונים רכב חדש. שכולם מתחרים על הדבר הזה, זאת אומרת, גם מזדה, גם קיה. במקרה הכי קיצון של סגמנט הכי גדול מדובר על 10,000 איש בחודש מחפשים. תהליך הקנייה מתרחש קצת פחות מחודשיים. לוקחים את הסגמנט כפול החודשיים האלה, זה 20,000. עכשיו, בשביל להגיע ל-20,000, בענף הזה זה יחסית מאוד פשוט. יש לנו כמה אתרים הגולשים נמצאים שם לפני רכישה. אחד מהם זה יד 2. אנשים רוצים למכור את הרכב שלהם, רוצים לדעת שווי שוק. אתר נוסף מאוד חשוב זה אתר אוטו. אז יצאתי החוצה לפגוש את סמנכ"ל והבעלים של קבוצת אוטו, אליק פורמצ'נקו. אליק, מה העניינים, יא גבר? אחד מהדברים שהיום סמנכ"לי שיווק מחפשים זה לדעת לטרגט, למצוא באמת את מה שנקרא את הבסיס של המשפך, למצוא את הקונים הפוטנציאליים הכי רלוונטיים למותג שלהם. 80% מהאנשים היום שמחפשים את הרכב הבא שלהם, מחפשים אותו באינטרנט. הדבר הראשון שתעשה כנראה יהיה לחפש את אותו רכב בגוגל. והתוצאה הראשונה שיוצאת לך היא אתר אוטו. גם אם מישהו חיפש אופל מוקה, שלצורך העניין הוא מתחרה פוטנציאלי לפיאט 500X, הוא מגיע לאותו דף דגם באתר אוטו של האופל מוקה, ולמעשה מאותו הרגע הוא מתורגת. מה זה אומר מתורגת? יש כל מיני רשתות בינלאומיות שבאמת יודעות לעקוב אחרי אותו גולש ולהגיש לו פרסומות רלוונטיות על כל הדברים שהוא חיפש באינטרנט. בקושי היה לנו חומרי גלם, זאת אומרת, והיינו צריכים באמת גם בגזרה הזאת של הקריאיטיב להתאגרף ולייצר משהו כאילו מסקרץ', ממש בלנקו. אחד מהמהלכים שבעצם רצים לייצר זה סוג של סיפור שלא בדיוק יודעים מי הוא מהו, זאת אומרת, אתר אינטרנט ככה מאוד מאוד אמורפי. בשלב הראשון באמת בחרנו להציג את ה-500X בקטע מאוד מאוד שושואיסטי. לייצר איזה סוג של משהו שהולך להגיע איזה ג'יפון חדש, מתחת לרדאר, לייצר איזה ככה רעש מתחת לבני השטח ולייצר את הסקרנות אל מול הגולשים. אז בעצם יש לנו את ה-X, the X is coming, ואחר כך אנחנו בעצם יורדים לקומה מתחת של השילוב המושלם של יופי ועוצמה. רוצה להיות בין הראשונים שיוכלו לחוות את הג'יפון המוביל בישראל, יירשם לאירוע השקה. ואם אנחנו צוללים למטה אנחנו מקבלים סרטון, שהוא סרטון גם שערכנו אותו באופן מאוד מאוד מיוחד, שהוא לא מציג בעצם כלום. הוא לא מראה לנו את הרכב בצורה אמיתית, הוא מראה לנו רק נגיעות, רק ליטופים. הדבר הזה עבד כמה שבועות ברשת, אספנו המון לידים. נעבור מכאן לדפים שהם אחרי הורדת הווילון, זה בעצם הדבר הזה.
כאן אנחנו מקבלים באמת מבנה שהוא באיכות הרבה יותר עסיסית ואגרסיבית. רואים שזה כבר הופיע, רואים שזה ה-500X. גם במבנה הזה סרטון שהוא סרטון תלת-ממדי. ברגע שאנחנו ממשיכים לגלול מטה, מקבלים איזה סוג של אילוסטרציה מגניבה של ה-500 המיתולוגית נהפכת ל-500X עם סטרואידים, גדולה יותר, עסיסית. ברגע שאנחנו צוללים למטה, עוד איזו תחושת אווירה, סוס עם בוכנות. אנחנו גוללים למטה, מקבלים את הבפנוכו של האוטו, את כל הגימורי אור שיש ברכב, ועוד איזה מבט על טופ של הרכב מלמעלה, עם כל החיישנים ומערכות הכריות אוויר, וכל סט פלטת הצבעים של הרכב הזה. והדבר הזה יצר לנו 10,000 לידים, מתוכם 2,000 נרשמו לאירוע ההשקה. שפכנו את הכל לתוך אירוע ההשקה, בשביל באמת גם לייצר פה איזשהו פיצוץ ואיזשהו תאריך שגם כולם יכולים לחכות לו. וגם בשביל באמת לעשות מחירה מאוד אגרסיבית של כמות גדולה של יחידות באירוע אחד. וחשוב לומר גם עוד פעם, אנחנו אולי היינו בצד הדיגיטלי של UX והאסטרטגיה, באמת כל הנושא של הפרסום, אבל הדבר המדהים הוא גם שבסופו של דבר גם אנשי המחירות התותחים שלכם. מדהים. הצליחו למנף באחוזים מאוד מאוד מרשימים אנשים לרכישה של רכב חדש בסכום של מעל 100-130 אלף שקל. זה לא פשוט בימים של היום. אז כל הכבוד, פשוט איש. שמחתי, מאמילה. ואנחנו נמשיך לעשות לנו טיול. קדימה, אם את רוצה אפשר לתת פה לשייט כאן, להכין פרחזים. אנחנו חייבים לעשות. כן.